פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. את דודי פגשתי בפעם הראשונה בסמינר הערכים בירושלים. כשהגעתי לסמינר, סיפר לי הרב אשר שבין המשתתפים יש 3 בחורי ישיבה לשעבר, שלמדו באחת הישיבות הטובות בבני ברק, וחזרו בשאלה. לכן הוא אמר, אם הם ישאלו אותך שאלות, תתייחס אליהם בבקשה, כי הם לא שואלים כדי להתריס, הם באמת מחפשים את האמת, ואם תצליח לשנות את דעתם, אין לך מושג אהרון כמה שמחה תגרום להורים שלהם. בשבת, כשישבתי איתם, הם אמרו לי שיש להם המון שאלות, אבל אם אשיב להם תשובות מספקות, הם אמרו, הם עושים סיבוב פרסה וחוזרים הביתה. אני מוכן לנסות, אמרתי להם, אבל לפני כן תסבירו לי מה קרה, למה עזבתם? זה לא קרה ביום אחד, אמר לי דודי. אצלי לדוגמה, ההחלטה לעזוב את הכל התקבלה בשבת. במשך כמה חודשים קראתי כל מיני ספרים שהם לא גמרא, ואז הבנתי שיכול להיות שאני נמצא בישיבה רק בגלל שאני בא מבית חרדי. ומאותו רגע לא מצאתי מנוחה, הסתובבתי בישיבה כמו נמר בכלוב. איבדתי את התענוג בלימוד התורה ונקרעתי בין שני עולמות. באחד השבתות החלטתי לערוך ניסוי. החלטתי לחלל שבת ולראות מה יקרה. התורה הרי הזהירה שמחללי אמות יומת, נכון? יופי. אז אם אשאר בחיים, סימן שמה שכתוב בתורה חס ושלום לא נכון. ואם זה לא נכון, אין שום סיבה שאמשיך ללמוד תורה שמבטיחה ולא מקיימת. אין לך מושג, הוא אמר, כמה פחדתי, אבל אחרי שזה קרה, לא רק שלא קרה כלום, אהרון, קרה הפוך. בשבת בבוקר, אחרי התפילה, ראש הישיבה קרא לי. הייתי בטוח שהוא יודע שחיללתי שבת, הוא הרי אף פעם לא קרא לי לשיחה, למה דווקא היום? כשנכנסתי אליו לחדר, הוא הושיב אותי מולו, ואת החיוך שלו אני לא שוכח עד עכשיו. קראתי לך, ככה אמר לי ראש הישיבה, כדי לומר לך עד כמה אני שמח שבחור כמוך לומד אצלנו בישיבה. אני רואה את ההתמדה שלך, את יראת השמיים שלך, את ההתנהגות שלך, פשוט תענוג. אני כל כך שמח שלתלמידים הצעירים בישיבה יש ממי ללמוד. כשיצאתי מהחדר שלו, אהרון, החלטתי באופן סופי שזהו, כאן אני לא נשאר. תגיד לי אתה, הרי חיללתי שבת, איך זה שדווקא עכשיו הוא קורא לי כדי להחמיא לי? אני הייתי בטוח ששלחו אותו מהשמיים כדי לתת לי בראש, וזה מה שהוא אומר? אז ממה נפשך? עשה דודי כאילו עוד באמצע שיעור בגמרא. אם השם שלח לי אותו כדי להחמיא לי, זה אומר שהשם שמח במה שעשיתי, ואז התורה חס ושלום לא נכונה. ואם השם לא שלח אותו, זה אומר שאין השגחה פרטית, אהרון, ואז שוב התורה חס ושלום לא נכונה. גם חיללתי שבת, גם לא קרה כלום, וגם מחמאות מראש הישיבה. זה אומר שאין לי יותר מה לחפש כאן. לכן עזבתי. בגלל זה עזבת, שאלתי אותו, חבל. למה חבל? שאל דודי, מה לא נכון בחשבון שלי? פשוט אמרתי לו, אם היית מבין איך עובדת ההשגחה, היית מבין שטעית בגדול. ומאיפה אתה מבין באיך מתנהגת ההשגחה? שאל אותי דודי, מה, אתה נביא? ממש לא, אמרתי, לא, אני לא נביא, אבל עשיתי משהו שאתה כנראה לא עשית כבר הרבה זמן. קראתי בפרשת השבוע. בפרשת בו התורה מתארת איך הקדוש ברוך הוא מצווה את משה להודיע לפרעה על מכת הארבה שעתידה לפקוד את מצרים, שנאמר, בוא אל פרעה כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. תגיד דודי, שאלת את עצמך, איך זה שהקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה של פרעה? למה הוא מקשה את ליבו? הרי אם הוא לא היה מקשה את ליבו של פרעה, פרעה היה שולח את בני ישראל, אז למה להקשות? אם השם מקשה את ליבו, למה להכות אותו? וחוץ מזה, הרי לימדו אותנו שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז איך קורה שהקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה של פרעה? זה נראה לך הוגן? צודק לגמרי, אמר לי דודי. זו אחת השאלות שגם אני שאלתי. אם הקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה של פרעה, למה הוא לא יתערב בבחירה שלי? אם לפרעה הוא היה יכול לגרום לא לשלוח את בני ישראל למרות המכות, אז תגיד אהרון, למה לי הוא לא גרם לי להישאר בישיבה? למה הוא נתן לי ללכת? זה היה עוד סימן בשבילי שזה כנראה לא נכון. החשבון שלך יפה, אמרתי לו, ומדויק, רק הפוך. אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא התערב לפרעה בבחירה?
הוא הלך עם הראש שלו. פרשה הקודמת, אחרי מכת ברד, מסופר איך פרעה מבקש ממשה שיתפלל לקדוש ברוך הוא כדי שיסלק את הברד, והבטיח שאם זה יקרה, מיד הוא שולח את בני ישראל. אז תגיד לי דודי, למה הוא חזר בו? בגלל שהוא לא הבין איך מנהיגה ההשגחה את בני האדם. כשפרעה ביקש ממשה לסלק את הברד, הוא ערך ניסוי להשגחה בדיוק כמוך. הוא אמר למשה שאם יסתלק הברד, הוא ישלח את בני ישראל, אבל הוא לא באמת התכוון לכך. הוא אמר לעצמו, אם הברד לא יפסיק למרות שהבטחתי לשלוח את בני ישראל, זה אומר שהקדוש ברוך הוא יודע שאני לא באמת מתכוון לשלוח את בני ישראל, ולכן הברד ממשיך. אבל אם הברד יפסיק למרות שאני לא מתכוון לשלוח את בני ישראל, זה אומר שהשם חס ושלום לא באמת יודע מה אני חושב. והקדוש ברוך הוא הפסיק את הברד למרות שהוא ידע שפרעה משקר. אתה יודע למה, דודי? כדי לתת לו לחשוב מה שהוא רוצה. ההתערבות של הקדוש ברוך הוא בבחירה של פרעה לא הייתה התערבות פעילה. הוא פשוט הלך עם פרעה בראש שלו. רוצה לנסות אותי? בבקשה. חושב שאני לא יודע מה אתה חושב? אתן לך לחשוב כך. לכן פרעה חטף. לא כי הקדוש ברוך הוא לא נתן לו לשלוח את בני ישראל, בגלל שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם כמו שהאדם רוצה. רוצה לעזוב את הישיבה? תעזוב. רוצה לנסות אם אני יודע שחיללת שבת? תנסה. רוצה לחשוב שאני לא יודע שחיללת שבת? תקבל. לכן, לא רק שלא יקרה לך כלום, גם דודי תקבל מחמאות מראש הישיבה דווקא אחרי שחיללת שבת. לכן אמרתי לך, שאם היית קורא את פרשת השבוע, היית יודע שכך הקדוש ברוך הוא מתנהג עם אלה שמנסים אותו וחושבים שאפשר לעבוד עליו. הוא נותן להם את מה שהם רצו, הוא מאפשר להם להזמין את התשובה, הוא נותן להם לחשוב כמו שהם רוצים לחשוב. למה? כי הוא לא מתערב בבחירה שלהם. פרשת השבוע התורה מלמדת שהכבדת לב פרעה התרחשה לא בגלל התערבות של השמיים, להפך, בגלל שהם לא התערבו. אתה דודי, עזבת את הישיבה בטעות. אתה עזבת כי כמו אצל פרעה, גם אצלך השמיים לא הגיבו. למה לא? כי את ההחלטה אם לשלוח את בני ישראל או להשאיר אותם בישיבה, האדם צריך לקבל לבד. אם השמיים יגיבו לניסוי שלך או לניסוי של פרעה, זו תהיה התערבות. ובהחלטות שלנו, השמיים לא מתערבים, גם אם מנסים לערב אותם. אבל את האמת, דודי, אתה לא לבד. כולנו כאלה. כולנו מנסים לפעמים את הקדוש ברוך הוא. כולנו מחפשים סימנים. לכן התורה כותבת שהקדוש ברוך הוא יכביד את הלב של פרעה, כדי שנדע שאם השמיים לא משתפים פעולה עם הניסיונות שלנו, זה הסימן הגדול ביותר. השם נתן לך ללכת לאן שאתה רוצה ולא הגיב, לא כי לא אכפת לו ממך, הוא לא הגיב כדי ללמד אותך שאם הוא לא מתערב כשאתה עוזב, הוא גם לא יתערב כשתחליט לחזור. ואז, כשתחזור תדע שזו הייתה ההחלטה שלך, רק שלך. ואז גם כל השכר יהיה רק שלך. למה? כי חילול השבת שלך הוא ההוכחה שהשמיים לא מתערבים לך בבחירה. ואם בכל זאת חזרת, אז מי גרם לך לעשות את זה אם לא אתה? אחרי 2 חברים, דודי הזמין אותי לחתונה שלו. כשהגעתי, הוא כיבד אותי לברך תחת החופה ברכה אחת מתוך 7 הברכות. אחרי שהחופה הסתיימה, שאלתי אותו למה הוא כיבד אותי דווקא בברכת יוצר האדם, ודודי אמר, זו הברכה שגרמה לי לחזור הביתה. הברכה הזאת לימדה אותי שהקדוש ברוך הוא אמנם ברא את האדם, אבל מאותו רגע הכל תלוי רק בו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.